ישראלי, אתה נשארת איתנו, דוקטור אביעד בקשי, שלום לך, אתה מצטרף אלינו, ראש המחלקה המשפטית פורום קהלת, ואנחנו בעקבות ההחלטה של ראשי הסיעות, בישיבת ראשי סיעות בתחילת השבוע על הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת מקורות המימון של עמותות השמאל, וחוות הדעת של היועץ המשפטי של הכנסת מאתמול, שאומרת שבעצם אין סמכות לכנסת לכנס ועדת חקירה שכזו. נכון, בישיבת ראשי הסיעות נתניהו אמר שם על ראשי הסיעות, אנחנו מקימים ועדת חקירה לבחינת מימון ארגוני השמאל, זה יצא משם, וכבר ראש ביקשו... ראש הממשלה הוא ש... הוא שעומד מאחורי זה, הוא העלה את הנושא, מי שמקדם את זה זה גם חבר הכנסת יואב קיש, בסופו של דבר זה ייקבע אותה ועדת חקירה פרלמנטרית אצלו בוועדה, בוועדת הכנסת, והיועץ המשפטי לממשלה אייל ינון מונה כמה סיבות מדוע אי אפשר את הדבר הזה. ועדות החקירה הפרלמנטריות בראשיתם עוסקות ממה שהוא לומד מהחקיקה, הן בעיקרן אמורות לחקור את עבודת הממשלה ולפקור פקח על רשויות הממשלה. הוא אומר, יש מקרים, אנחנו יודעים, היה עכשיו את ועדת פישמן שעוסקת גם בעניינים אחרים, אבל הוא אומר בעניינים אזרחיים של החברה, ארגוני החברה האזרחית, במיוחד לא שזה משהו ממניע אידיאולוגי. הוא אומר, אנחנו לא יכולים לשמש בוועדות החקירה הפרלמנטריות ככלי נגד ארגוני החברה האזרחית, ובעיקר לא ככלי נגד ארגונים שנתפסים כארגוני אופוזיציה לממשלה. זה הדבר הזה. ועדה כזאת באמת צריכה גם להכיל את כל מרכיבי הכנסת, והוא יוצא נגד הדבר הזה. הוא אומר, על הרשות המבצעת להופיע בפניה או למסור למידע, והתכלית העיקרית העומדת בבסיס הכלי הזה זה באמת לפקח על אותם ארגונים. אז הסיבה היא באמת שהוא מוצא אותה, שאין פה איזושהי תכלית ראויה שבגינה אפשר לחקור את אותם ארגונים. דוקטור בקשי, גם אתה מקבל את חוות הדעת הזאת של היועץ המשפטי של הכנסת? אני חלוק עליה מכל וכל. אני לא מתייחס בכלל לשאלה הפוליטית, האם נכון או לא נכון להקים כזאת ועדה, אלא לשאלה אם הכנסת מוסמכת לעשות את זה. וכאן חוק היסוד אומר בצורה מפורשת, בסעיף שגם עורך דין ינון מצטט, שאומר במפורש שהכנסת, אולי אפילו נצטט שורה וחצי, כן. הכנסת רשאית למנות ועדות חקירה, אם על ידי בחירת ועדה מבין חבריה וכו', כדי לחקור דברים שהכנסת קבעה. והוא בעצמו אומר... זו פרוצדורה, זאת אומרת, מה שאתה מצטט פה זה סעיף שהוא פרוצדורלי לחלוטין. הוא לא יורד לשורש העניין, משום שמה שאמר פה עכשיו אור ישראלי, שהיועץ המשפטי של הכנסת מבקר פה הליך שיש בו משום רדיפה פוליטית, של צד אחד, או ממניעים פוליטיים, מקימים ועדת חקירה פרלמנטרית שהמטרה שלה מסומנת מראש. אני אתייחס גם לרכיב השני, אבל הרכיב הראשון הוא השאלה האם היא מוסמכת או לא מוסמכת. אין כוח, זה כמו ועדות חקירה פרלמנטריות. ועדת חקירה פרלמנטרית שחוקרת נושא של תוכן שנוגע לחברה האזרחית. זה מה שבעצם קובע עורך דין ינון שאסור, והחוק היסוד אומר במפורש שכן. עורך דין ינון מצטט את החוק ואומר, נכון שבמפורש זה מה שאומר החוק, אבל אני מפרש אותו בכל זאת אחרת. זאת אומרת, לפי הסעיף הזה ניתן לפרש, אבל בגלל שאני רואה את התכלית למה היא מוקמת, והוא מונה כמה דברים, והוא אומר גם, הדבר הזה אמור להיפטר בחקיקה ראשית, וצריך באמת לעשות, והוא אומר כבר, מציין את החוק שהיה על המימונים, ואם רוצים אז לעשות את החוק עוד יותר, וגם על זה אומר, יש את הפיקוח המשפטי על החקיקה הזאת, אבל הוא מדבר על הסיפור הזה, שבתכלית של הסיפור הזה, זה חורג בסיפור. בשורה התחתונה, החוק אומר מותר, ועורך הדין של הרשות המחוקקת מפרש עבורה באופן הפוך שאומר אסור לך. וכאן אני רוצה לבוא ולומר גם מה התפקיד של היועץ המשפטי פה באירוע. כאשר יש לי כמה חלופות פרשניות, אני מצפה מעורך הדין של רשות שהוא דווקא יחפש את הפרשנות שמסתדרת איתה. פה הוא עושה ממש מיניות באוויר, אין לי מילה אחרת, כדי לתת פירוש שבעיניי אפילו לא מצליח להיכנס בכוח ללשון הסעיף, אבל נניח שכן, ובוחר דווקא בו. לגוף העניין, אני כן רוצה להתייחס לגוף העניין. היועץ המשפטי של הכנסת הוא לא משרת של הקואליציה, עד כמה שאני זוכרת. לא של הקואליציה, של הכנסת. הוא צריך לתת ייעוץ משפטי לכנסת, והוא אומר שאם כרגע המטרה של הקמת ועדת החקירה הזאת, היא מסמנת רק עמותות, או בעיקר עמותות,
והוא גם, הראש הממשלה גם לקו בשמה של עמותה אחת, שאולי שווה גם להזכיר את שמה, וזה שוברים שתיקה, כי הוא רוצה חוק מיוחד שיוציא את העמותה הזאת מחוץ לחוק. יש בזה טעם לפגע משום שזה נתפס כרדיפה פוליטית, כעריצות הרוב, שהרוב הנוכחי, המקרי, שכרגע נמצא כאן בכנסת, כנגד קבוצה מאוד מאוד מסוימת. זו עמדה אידיאולוגית. ואומר היועץ המשפטי, לא, אומר היועץ המשפטי שלה, זו עמדה משפטית, אומר, אני לא רוצה שזה יהיה לא מימין ולא משמאל. זוהי עמדה אידיאולוגית שאם הייתה נשמעת, והיא נשמעת וטוב מצוין שהיא נשמעת מהאופוזיציה או אפילו מקואליציה, כל חבר כנסת שבוחר להשמיע אותה או מישהו בציבור הרחב שמבקש להשמיע אותה, מצוין. כאן הוא בא ואומר, אתם לא יכולים בכלל לקיים את הדיון, אבל אני רוצה גם להתייחס, תתני לי בבקשה רק לומר את הטיעון. הוא רואה את עצמו כשומר סף של הרשות המחוקקת, של הרשות שלא תמצא את עצמה נקלעת למרדף פוליטי כנגד עמותות שהן עמותות שמאל. הרשות המחוקקת בוחנת מה היא רוצה לחוקק. כדי לבחון מה היא רוצה היא לחוקק... היא חוקקה! לא, כדי לבחון מה היא תחוקק בעתיד, היא צריכה לחקור. ופה אומר לה, את לא יכולה לחקור. נניח שבסוגיית ההסתה לגזענות... באמת, זה ההליך המוכר לך מהליכי החקיקה בכנסת? קודם מקימים ועדת חקירה פרלמנטרית, לא. ואז מחליטים איך יראה החוק שרוצים לא לחוקק? כל חוק, לא כל חוק עובר דרך ועדת חקירה פרלמנטרית, וגם לא מיעוט. אבל תן לי דוגמה לאירוע כזה לחקיקה, שנעשתה אחרי שישבה ועדת חקירה פרלמנטרית... אני אתן לך דוגמה מוועדת חקירה ממלכתית, זה למשל. זה משהו אחר. לא משנה, אני כרגע אין לי בשליפה את הדוגמה הקונקרטית, לא, אבל הרעיון, כי זו פרקטיקה שלא אבל מה קיימת. עושה ועדת חקירה? ועדת חקירה, מה שהיא עושה, היא בעצם מבררת נתונים, ועל סמך הנתונים הללו אפשר לשקול מה הצעדים שתנקוט הכנסת. בין השאר, שהיא יכולה לחוקק. אני רוצה לגלות לך משהו שאתה יודע. אני רוצה להשוות לארצות הברית. יש בכנסת גוף שנקרא הממ"מ, מחלקת המחקר של הכנסת. אם הכנסת רוצה לעשות מחקר ולברר באמת מה מקורות המימון, האם באמת ממשלות זרות מתערבות בהליכים פרלמנטריים, או הליכים אזרחיים במדינת ישראל, או הליכים פוליטיים במדינת ישראל, יש את הגוף הזה שהוא גוף שאמור להיות גוף מחקרי, ועומד לרשותה של הכנסת. אפשר לתקן את חוק היסוד, את מציעה כאן עמדה אידיאולוגית שאומרת שצריכים לתקן את חוק היסוד ולפיו להכתיב את הממ"מ בתור ועדת החקירה הפרלמנטרית. מוסד ועדת החקירה הפרלמנטרית הוא מוסד פוליטי, הוא קבוע בחוק היסוד, יש לו את הרציונלים שלו, הוא קיים בחוץ לארץ, אני אגיד לך יותר מזה. בארצות הברית בחוקה אין הסמכה לקונגרס לעשות ועדות חקירה פרלמנטריות, ועדיין בית המשפט העליון וגם היועצים המשפטיים שמה חיפשו את הפרשנות דווקא שמרחיבה את השורות לקונגרס, ואומרת ברור שאם אתה צריך לחוקק, סמכותך גם לחקור את הנושאים גם של החברה האזרחית, כדי להחליט האם לחוקק בעניינם, כן או לא. נראה לך שזה נכון להקים ועדת חקירה שהיא מופנית רק לצד אחד של המפה הפוליטית? אני אמרתי שאני לא מבקש להיכנס כאן לשאלה האם ועדת החקירה הספציפית הזאת נכונה או לא. זו כבר השאלה פוליטית. אבל התכלית שלה היא... האם השאלה שבפנינו והשאלה שאיתה צריך להתמודד עורך דין ינון, היא האם לכנסת מוסמך וגם האם הכנסת ראויה, למרות שהוא לא אמור לטפל בשאלת הראוי אלא רק בשאלת הסמכות, האם ראוי שהכנסת תמנה ועדת חקירה לנושא אזרחי? בוודאי שהכנסת ממנה ועדות חקירה לנושאים אזרחיים, משפט אחד, מכיוון שהיא גם מחוקקת לנושאים אזרחיים. איך היא תחוקק חוקים שנוגעים לאזרחים, נניח חוק הסתה נגד גזענות, איך היא תחוקק כזה חוק? היא חוקקה אותו לא מזמן, ואולי הם חוקים שמרחיבים, בלי שלפני כן יבחנו. השאלה אם אתה רוצה שהכנסת באמת תתערב פה בכל ארגוני החברה האזרחית ותתחיל... אתה חוזר לשאלה לגופה, אבל זו לא השאלה שלי, זו לא השאלה של עורך דין ינון. לא, עזוב עכשיו... זה תשאל את חבר הכנסת קיש, את הפוליטיקאים שמתווכחים על הסוגיה לגופה. אני לא נבהל אגב מלהיכנס לדיונים פוליטיים, אבל כרגע זה לא הנושא. לא מדבר על העניין עכשיו, על שוברים שתיקה או משהו אידיאולוגי ספציפי. השאלה אם הסמכותה של הכנסת, על פי החוק, באמת להיכנס לתוך החברה האזרחית וארגוני החברה האזרחית ולנסות לברר אותם ולברר אותם. הכנסת עשתה את זה משום שהיא כבר חוקקה את חוק העמותות. מה שאומר ראש הממשלה עכשיו, שהחוק הזה לא מספיק מבחינתו. וזה הוא רוצה לברר. הוא לא רוצה שהם רק יצטרכו... גם אם הוא היה רוצה לברר... שהם רק יצטרכו את רשם העמותות לחשוף ולהתנהל בשקיפות, וכשהם נכנסים לכנסת כל אחד ידע מאיזה... מי תורם להם. וזה מה שנראה. הוא רוצה יותר מזה. הוא רוצה שעכשיו ועדת חקירה תבדוק בדיוק עד כמה הם משפיעים על החיים
החיים האזרחיים שלנו, ואולי גם על החיים הפוליטיים שלנו, וזה בעיקר מופנה לאותן עמותות שמאל, שיש ביניהן כאלה שמקבלות מימון מממשלות זרות. זה הסיפור. וזה נראה שהעניין הוא פוליטי בגלל הסיבה. כי אם ניקח את העמדה שהצגת כאן, שאתה אומר שזה באמת הגיוני, אז צריך לעשות ועדת חקירה, לבדוק את הנושא, ואז לחוקק כן או לא. אבל במקביל, מקדם יריב לוין, מנסה לקדם חקיקה כזאת בכנסת, לעשות חוק יותר זה, אז באמת לא קיבלתי תשובה כך, ניסיתי להבין למה צריך גם חוק, אם יש לנו את ועדת החקירה. לא, חוק כבר היה. להבין, יש חוק שהיה, אבל יריב לוין לא רוצה לעשות חוק דרקוני יותר. לא קיבלת תשובה, כי אני הגעתי כאן לדבר על הנושא של האם הכנסת מוסמכת. לא ממך, אני פניתי ללשכתו, פניתי לצורך העניין לדוברת של יריב לוין, לבדוק מדוע צריך חוק, מדוע צריך חוק, אם יש לנו גם את ועדת החקירה הפרלמנטרית, ולא קיבלתי תשובה על הסיפור הזה, כי מנסים במקביל גם לקדם חוק, וגם לקדם ועדת חקירה פרלמנטרית, זה נראה לי פוליטי. כן, אז בוא נלך כמה שנים אחורה. נכון, זה לא פעם, זה לא יוזמה שעולה על סדר היום של הכנסת בפעם הראשונה. נכון, ב-2011 חבר הכנסת דני דנון וחברת הכנסת פאינה קירשנבאום מנסים לקדם הצעת חוק כזאת. ההצעה הזאת נופלת, בואי נראה כמה קטע מתוך הדיון. קטע מהדיון. לפעמים החגיגה נגמרת, וזה מה שבדיוק קורה היום, החגיגה של ארגונים כמו עדאלה, כמו בצלם, עיר עמים, ארגונים שמקבלים מיליוני שקלים מממשלות זרות. החגיגה הזאת נגמרת, ולכן אדוני היושב ראש, אני מבקש מהכנסת לאשר את הקמה של ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא מעורבות גופים וממשלות זרות במימון פעולות המופנות כנגד המדינה. המנגנון שישנו כאן לא נועד להתמודד עם עבירות. הרי אם יש עבירות, אפשר היום להתלונן במשטרה. המנגנון הזה לא נועד להתמודד עם עבירות. הוא נועד להתמודד עם מעשים מותרים. זה המנגנון המקרטיסטי. המנגנון המקרטיסטי נועד להפחיד אנשים מלעשות מעשים חוקיים, מלהפעיל את הזכויות הדמוקרטיות שלהם. זה המנגנון המקרטיסטי, וזה מה שאתם מציעים לנו לעשות. כן, והייתה הצבעה גם בסוף, נכון? נכון, ברוב של 57 נגד 28 הדבר הזה, ההצעה הזאת נדחתה, והדבר המעניין זה מי שהצביע נגד. ראש הממשלה נתניהו הצביע נגד הדבר הזה. עוד לפני זה הייתה מסיבת עיתונאים שקיים אביגדור ליברמן, שתקף אותו קשות על זה שהוא נותן חופש הצבעה. הבית היהודי, הרשקוביץ עמד אז בראשה, היה שם גם אורי אורבך וזבולון אורלב הצביעו נגד, אני חושב שאורבך נמנע, הוא גם כתב על זה טור מנומק, למה הוא נמנע בדבר הזה, על זה שלא צריך שיהיה פה מקרטיזם ורדיפה של אותם עמותות, בוגי אלון גם נמנע, ארדן נעדר מאותה ישיבה, ויש עוד כל מיני, אלי ישי למשל, גם הצביע אני חושב נגד או שנמנע, היחידים משה שהצביעו בעד זה ניסים זאב ומלכיאלי, מיכאל מלכיאלי, לא פרוצדורלית, זה צריך להגיע, גם ההצעה הזאת של ראשי הסיעות צריכה להגיע להצבעה באותה מתכונת שבה זה התנהל ב-2011? כן, ככה זה הולך, ובינתיים, ממה שאני מבין, בקואליציה עדיין על אף חוות הדעת, מנסים לקדם את העניין הזה, ומבחינתם הולכת לקום ועדת חקירה פרלמנטרית. דוחים את עמדתו של היועץ המשפטי של הכנסת, ואני חוזרת אליך בעניין הזה, דוקטור בקשי, משום ש אנחנו שומעים מהשרה, משרת המשפטים הילד שקד, שהיא רוצה לקדם הצעת חוק שבמהות שלה די דומה לביקורת שאתה משמיע כלפי היועץ המשפטי של הכנסת אייל ינון. אתה אומר, היא רוצה לקדם הצעת חוק שתאפשר לשרים למנות את היועצים המשפטים, על מנת שלפי אותו רציונל, הם יאפשרו לשר לעשות מהלכים ורפורמות וכן הלאה, ולא יתפסו כמי שתוקעים מקלות חוק. בגלגלים. אז אתה יכול להסיק מכך, או אני אשאל אותך, האם אתה חושב שהיועץ המשפטי של הכנסת צריך להתפטר מתפקידו? אני לא אומר מי צריך להתפטר ומי לא צריך להתפטר. אני רק אומר שהפעולה האחרונה שלו היא פעולה שלילית, שבעיניי מנוגדת לתפקיד שלו. כי התפקידו של היועץ המשפטי, של היועץ המשפטי בכלל, ואני מסכים שיש השוואה מסוימת למרות כל ההבדלים בין הממשלה לבין הכנסת, תפקידו של היועץ המשפטי זה לחפש את הדרכים המשפטיות שיסייעו
לרשות שלה הוא מייעץ להרחיב את אפשרויות הפעולה שלה. וכאן, כאשר יועץ משפטי לוקח לעצמו תפקיד של בלם, אנחנו מגיעים למצב של מדינה של בלמים ובלמים. אז רגע, זה נושא שלך. מבחינתי יש בלם, בלמים ואיזונים, אבל הבלם הוא בית המשפט. רגע, אז גם מבקר פנימי של משרדי הממשלה צריך להיות כזה שיראה תמיד ברוח ובעין אוהדת את פעולות השר, ובלבד שהביקורת לא תסכל, נגיד, מהלכים שהשר רוצה להוביל? למבקר אין סמכויות בלימה, ולכן מבקר בסך הכל כל מה שעושה, והתפקיד שלו זה לבוא ולחפש את הביקורת בתוך הרשות עצמה. לעומת זאת, התפקיד של היועץ המשפטי זה להיות כלי העזר, כמו שלכל אדם, אחרון העבריינים, או חברה מסחרית, יש עורך דין. זהו, השאלה אם זה שווה. אין לו בכלל כפתור כזה שנקרא הולד, אין לו כפתור שנקרא... לשיטתי, אין לו כפתור שנקרא הולד, יש לו כפתור שבא ואומר, יש כאן בעיה, ואת ההולד אולי תקבלו מבית המשפט. זה כן. זהו? הכל מגיע לפתחו של בית המשפט? מי שאמור... בשביל מה יש איזונים? אתה מדבר על איזונים ובלמים. איזונים ובלמים זה אלו איזונים ובלמים בין רשויות. לעומת זאת, סיטואציה שבה הכנסת רוצה לפעול בדרך מסוימת, בית המשפט לא בלם אותה, ויועץ משפטי מבקש לבוא ולומר, אני עוצר אתכם, את היועץ המשפטי, קודם כל אין שום חוק שיסמיך אותו לעשות את זה, ובאמת גם לא נכון שיהיה חוק כזה, ואין דוגמה כזאת בעולם גם. ליועץ המשפטי לממשלה, שהרבה פעמים הוא אומר, החוק הזה הוא לא חוקתי, הרי זה תפקידו, לתת ייעוץ משפטי. תפקידו לתת ייעוץ משפטי. אם אתה רוצה שייעוץ משפטי, אתה מייתר את תפקיד היועץ המשפטי, אם אתה רוצה שייעוץ משפטי רק יכשיר בעבורך את המהלכים שהשר, או לא חשוב כרגע, הרשות או הגוף, אותו גוף רוצה לקדם, אתה מייתר למעשה את התפקיד שלו כיועץ משפטי, שצריך לפרש את החוק ולהגיד אם המהלך הזה תואם חקיקה אחרת, מהלכים אחרים, הסכמים שהמדינה עשתה. יש בשירות המדינה גם עוד אין ספור תחומים מקצועיים שבהם יש גורמים מייעצים לממשלה. אף אחד מהם לא נתפס כשחקן וטו. אין שום סיבה שהיועץ המשפטי יהפוך לשחקן וטו. יש כאן בעיה שפוגעת בדמוקרטיה, אנחנו בוחרים ממשלה, בוחרים כנסת, ואנחנו מצפים שהם יפעלו. זה נכון שיש בלמים ואיזונים וצריכים להיות, אבל זה בית המשפט. לא להקדים אותו מוקדם מדי. רק בית המשפט? בית המשפט הוא שחקן וטו. לעומת זאת, יועץ משפטי לא צריך להיות שחקן וטו. יש כאלה שהם לא רוצים שבית המשפט יהיה שחקן וטו, אבל זה כבר מרחיק לכת הרבה מעבר לתפקידו של היועץ המשפטי לממשלה, לכנסת. אין גם תקדים בעולם לזה שיועץ משפטי של רשות מחוקקת מטיל וטו. כן, אתה משווה את התפקיד של יועץ משפטי של הכנסת כמו יועץ משפטי של חברת קוקה-קולה למשל? לא לגמרי. שאתה אומר, הוא צריך רק לקדם להם את האינטרסים? לא לגמרי, אבל מאוד דומה. זאת אומרת, במובן הזה, שבסופו של דבר התפקיד שלו לחפש את הדרכים המשפטיות שיסייעו, בטח במקרה שלנו, שבו הפרשנות שמגבילה את הכנסת היא פרשנות חריגה, הייתי אומר תמוהה, אין לי מילה אחרת. אז דווקא שהיועץ המשפטי יבחר את הפרשנות החריגה שהולכת נגד הפרשנות הפשוטה שזורמת עם הכנסת, זה בעיניי תמוה מאוד. טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה שלך. לצערנו, ביקשנו את אייל ינון להשתתף בדיון, לשלוח נציג מטעמו לצערנו. בסדר, אבל בסדר, הבאנו את הדברים. דוקטור אביעד בקשי, תודה רבה לך שבאת אלינו.